במגרשה, מבחן כוחות חשוב את קבוצת מכבי תל אביב ללא הקפטן המורחק שלה, מוטי איווניר. משדר מאיר איינשטיין. הצירוף של שתי הקבוצות הללו משמש מתכון מבטיח לתבשיל מפולפל, והאוהדים הרעבים שבאו לכאן מריחים ארוחת טעימה שתשביע אותם, רק שחוש הריח לא יאכזב. מכבי נתניהו תטע בשבוע שעבר על כוונות רציניות בשעה שחזרה מפתח תקווה עם נקודה. נתניהו העונה, בלי שחקני רכש, בונה על קו הייצור המקומי, והחזירה הביתה את הבנים שנדדו בקבוצות אחרות. הבולט בחוזרים, רוני לוי, בעל מניות באליפות של בני יהודה. המצלמה שלנו מתמקדת בו לפני, וזה מחייב. במכבי תל אביב בוודאי מקווים להתאושש על חשבון נתניה, אחרי שביתר תל אביב נקבע את בלון הציפיות בשבוע שעבר. מכבי תל אביב, גם השבת, עדיין בלי ההרכב שאותו הגו במהלך ההכנות לעונה. במשבצת הבעייתית של הבלם האחורי, אם תרצו כיסא המפלט של מכבי תל אביב, יש היום דייר חדש. זהו הבינלאומי ניר קלינגר, קולבויניק מדופלם, שמוצא עצמו במושב הזה עקב הרחקתו של מוטי איווניר. רוני לוי לנתניה וטל ברל. מחפש את יגאל מנחם ומוצא אותו, יופי של מסירה. ויגאל מנחם מעלה את הכדור לתוך הרחבה, דייוויס ראשון את הכדור ברשת! איזה יופי של שער! מכבי נתניה 1, מכבי תל אביב 0! פול דייוויס בדקה השביעית! יגאל מנחם היה האיש שבא מצד ימין, העלה כדור מדוד לתוך מלבן ה-16 של מכבי תל אביב, ודייוויס בא ונגח בעוצמה לרשת העליונה, ומכבי נתניה מוליכה 1-0 מול מכבי תל אביב. מוספי, נשאיר לקלינגר. מי ראשון אל הכדור הזה? שמעון מנחם. אורי מלמיליאן. ועבירה על אורי מלמיליאן. כך פוסק השופט שיינר. חביבי, דחפת את מלמיליאן, אומר שיינר לירון בן דוב. חולצה ירוקה מספר 4. וזהו מצב בהחלט מסוכן למכבי נתניה. שבעה שחקנים, לא פחות, בחומה של מכבי נתניה. ולדב דרוך בין הקורות, ומלמיליאן בועט, וזה ברשת! 1-1! אורי מלמיליאן עושה זאת בדקה 42! מצבים כאלה הם לחם לאורי מלמיליאן. הניסיון השני שלו במשחק, בוחן את החומה של מכבי נתניה, מוצא את הפרצה, והכדור השטוח עוקף את החומה המעובה הזו, ומכניע את יעקב בלדב. שוויון אחת. כרגיל שמעון מנחם. קדימה לאחיו, אבל קלינגר במקום מוסר, ואולסמן חוטף את הכדור עם מרקוס, ומרקוס מכשיל אותו, ויש כדור עונשין ב-11 מטרים. איזו טעות בהגנה של מכבי תל אביב, ומרקוס שבוע שני ברציפות מכשיל חלוץ יריב, ונפסקת בעיטת עונשין מ-11 מטרים נגד קבוצתו. שי אולסמן קרא את המסירה הרשלנית הזו לאחור לעברו של מרקוס, עטה למציאה, אבל מרקוס אמר לו, עד כאן חביבי, שולח אותו אל הדשא, ושיינר מורה בפסקנות על הנקודה הלבנה. ועכשיו יגאל מנחם מול משה מרקוס. מנחם הצליח בשבוע שעבר בפתח תקווה, האם יצליח הפעם? ניסים כהן הכניע בשבוע שעבר את מרקוס. האם מרקוס אולי יצליח הפעם? מנחם אל הכדור, ואיתה, והכדור ברשת! מכבי נתניה 2, מכבי תל אביב 1, הדקה היא הדקה 62. יגאל מנחם מול משה מרקוס, מנחם רץ, בועט כדור חזק לפינה, מרקוס מזנק בכיוון הנכון, אבל הכדור מהיר ממנו והוא ברשת.
מכבי נתניה 2, מכבי תל אביב 1. מכבי נתניה יוצאת במהירות להתקפה, ברל מחזיר את הכדור לפקר, פקר חופשי יכול לבעוט, עדיין פקר עם הכדור, פקר מוסר אותו למנחם, מנחם בועט לכדור ברשת! לא, אין שער, נבדל! נבדל! שיינר שורק לנבדל! הכוון הניף את הדגל וסימן נבדל של יגאל מנחם. אורי מלמיליאן, דייביס לא מוותר, עדיין נדבק למלמיליאן. קרן. נימני מעלה את כדור הקרן, בלעדי ועודף פעם אחת, ודייביס מרחיק, עשור בועט, והכדור ברשת! איזה שער אדיר! ניני עשור מאזן לי 2-2! וזה קורה בדקה ה-71! כדור הקרן בא מצד ימין, ולדב לא יוצא טוב, עודף חלש, וניני עשור יורה את הטיל האדיר הזה, הוא מאזן כאן את התוצאה ל-2-2. מה דעתך לשער השוויון של ניני עשור? שער מצוין לפי דעתי, שער שבמקום שניתן 3-1, נינו קיבל כדור חוזר ובעט, והכדור פגע במשקוף, ומי שראה זה שער נדיר ביפה. גם אתה ניסית מן העבר השני להבקיע שערים. כן, אני לא מספיק בועט אני חושב. אם כן, אני חושב שבפריצה הראשונה שלי מסרתי כדור ליגה, אני לא יודע אם היה אופסייד. זה היה משחק ליגה הראשון שלך בעצם במדעי מכבי תל אביב, התרגשת? אני חושב ששלב ההתרגשות כבר עברתי, אני חושב שעכשיו אני צריך להפיק ממני את המקסימום ואת מה שמצפים ממני, ואני מקווה להוכיח את עצמי.